אל תצעק, על בעל הבית. יופי, חברים, אני רוצה להגיד שסקייטבורד זה חלום של כל סקייטר, אוקיי? מה שאני רוצה להגיד זה שהתחלתי לנסוע בגיל 14, בחיים לא חשבתי שסקייטבורד יהיה כל כך דומיננטי וישנה לי את החיים ככה, וזה יהיה גם הפרנסה שלי וגם הדרך שלי לחיות את החלום וליהנות מכל רגע. הוא המורה הכי טוב, הוא הכיף הכי טוב, הוא עושה לי את ההרגשה הכי טובה. ובדרך הכרתי את טל שדמתי, שהוא ללא ספק הסקייטר הכי טוב בארץ מבחינה טכנית. הוא עושה את הטריקים הכי קשים, יש לו את הסטייל הכי טוב והלב הכי גדול. הוא גם מתפרנס בסקייטבורד, והוא גם תומך בכל הסקייטבורד הישראלי ועושה כמה שיותר כיף. אז בוא נעשה המון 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 רעש לטל שדמתי. כולם יהיה האחד והיחיד, אח שלי, השותף שלי שאיתו התחלנו את The Love of Skateboarding, בלעדיו לא היה לכם את האירוע הזה. כל הסרטים שאתם רואים, זה הבחור שמצלם ועורך את זה. יש לו את כל הטריקים כמו שראיתם היום בסקייטבורד, והוא המלך האמיתי של הסקייטבורד הישראלי, איתמר קסלר. והדבר שהכי חשוב שתדעו גם, שסקייטבורד בישראל עושים נטו מהלב. אף אחד לא מיליונר ולא עושה כסף. אנחנו הפסדנו פה 8,000 שקל באירוע הזה, אבל זה לא משנה. כמו 200,000 שסטיב מקבל. אנחנו אוהבים סקייטבורד ואנחנו רוצים שיהיה סקייטבורד, ובגלל זה אנחנו רוצים שאתם תמשיכו לתמוך בסקייטבורד הישראלי. תזכרו מי עושה לכם את האירועים, לא החנות באינטרנט שזה 50 שקל פחות, יקם צנים. החבר'ה הישראלים עושה לכם את האירוע הזה, אוקיי? וזה מה זה חשוב. ובנימה זאת, אני רוצה להגיד ש... מזל טוב. אפשר לזרוק אחד שלי? מי שרוצה! אני זורק אחד! אוקיי, איתמר רוצה לזרוק לכם לקהל! מי שרוצה, אחרי זה אפשר לקנות אותם! אני גם זורק. חברים, תודה רבה לסקייטבורד! תודה רבה לכל מי שתומך ואוהב, כולם להגיד יא יא! יא יא! לא לגמור לילדים! לא לגמור לילדים! אה, לא הסתכלתי על זה אפילו. מזל טוב, איתמר! אבי! אבי! Yes, sir.